אתה חילוני? אני מניח? אתה רוצה שהבית המקדש השלישי ייבנה? לא. אוקיי, למה? מה? למה? לא יודע, אנחנו במציאות קצת שלא מאפשרת את זה בשביל יותר מדי בלאגן וחיכוכים והרבה אנשים נורמליים ייפגעו. הרבה אנשים נורמליים, מה? הרבה אנשים ייפגעו. ייפגעו, כן. כאילו מוסלמים או... כולם, שני הצדדים. אני פחות ריאלי. האם אתן רוצות שיבנו בית המקדש השלישית? אני דווקא כן. כן. אוקיי. היום? בידינו? או זה צריך לבוא מאלוהים? זה לא יבוא מאלוהים, זה יבוא מאיתנו. נכון, מהרצון שלנו, מהרצון של הפוליטיקאים. אוקיי, אז מה קורה אם כרגע יש מקומות מוסלמיים שם? אז מה... זה לא אמור להפריע. זה לא אמור להפריע? זה לא יפריע להם? הכל יכול להישאר כמו שהוא ויש גם... נכון, נכון? לגמרי. אוקיי. אנחנו נמצא את הדרך. אתה חילוני, אני מבין? כן. כאילו, אתה רוצה שיבנה בית המקדש השלישית. לא. פעם חשבת על זה אפילו? כן, בטח. כן? אוקיי. אבל אני חילוני, זה לא מדבר אליי. אוקיי. האם את רוצה שנבנה, היהודים יבנו את בית המקדש השלישית? Wow. Is it something you've ever thought about? No, never. Never. Okay. What is your immediate reaction? I don't have any will or some wish for it to happen. So I don't know to answer this question. Really. אתם לא דתיים, נכון? נכון יורם? לא. חילונים, אפשר להגיד חילונים. אוקיי. האם אתם רוצים לבנות את בית המקדש השלישי? לא, זה מיותר. אוקיי. למה מיותר? לפי דעתי זה מיותר כי אנחנו מספיק בבית מטבחיים אחד ולא צריך. זה מספיק? אז גמרנו עם הימים האלה? לי מספיק לי. אפשר לבנות בית תפילה יפה ולא, זה תקרא לו בית מקדש, אבל עם כל הצבחים וכל מה שקרה, מה שהיה, אז זה לא הזמן הזה. הנה, אנחנו מול זה. אם אתה רוצה שיבנה בית המקדש השלישית. לא. למה לא? למה לא? כי אני פשוט חושב שזה שייך לעבר. אני חושב שזה משהו שהוא לא רלוונטי ליום, להווה. אתה לא דתי, נכון? לא. אוקיי. האם אתה רוצה לבנות את בית המקדש השלישית? זה לא התפקיד שלי. לא התפקיד שלך. אתה רוצה שזה יהיה בנוי? לא מפריע לי. לא מפריע לך? אם אתה יכול להחליט, כן או לא, מה אתה אומר? נוח לי ככה. כן, זה לא ישנה את החיים שלך. גם ככה, גם לא. יכול לשנות את החיים. כן? איך? לא, עם המנהגים שבאים עם זה, אבל סבבה, אין לי בעיה, לא עם זה ולא בלעדי זה. אוקיי. והשאלה היא בכל מחיר. היום יש מוסלמים שהם נמצאים שם, אז זה יגרום בעיה פוליטית. בגלל שלא לחוץ לי שכן, אז לא לחוץ לי לבעיה פוליטית, גם כאילו לא נכנס לסוגיות האלה בראש אפילו, לא חושב. אתם חילונים, אפשר להגיד. כן. אתם רוצים, אתם רוצים שיבנה בית המקדש השלישית. אם אנחנו רוצים? כן. כן, למה לא? אוקיי. חשבתם על זה פעם? אתה יודע, מזה כל מיני מאמרים בין כל כתבות וכל החבר'ה האלה שעולים להר הבית, אומרים מה שהם אומרים. אוקיי. מעניין אותי. אוקיי. כל ההיסטוריה של הר הבית שהיה בנות שם. אבל זה חשוב לך שזה ייבנה עכשיו, כאילו? אני לא יודע מה זה אומר. אין לי מושג גם, אבל אני שואל. תראה, אם זה ייצור כאוס במזרח התיכון ואולי גם בעולם, כי זה מקום מאוד בעייתי, אני לא יודע אם זה נכון. כן, זו השאלה הבאה, כאילו, אם זה בכל מחיר. רק שנייה, זה רק שאלה אחת. נכון, אמרתי שזו שאלה אחת. אבל שזה לא צריך תמיד לעניין אותנו, מה יגידו. ברמה העקרונית, כבן לעם היהודי, הייתי רוצה שיבנה בין המקדש. ועם זאת, אם זה ייצור בעיה מאוד גדולה, גם פה וגם בעולם, לא כל כך רוצה שיהיה. צריך לבדוק את זה, צריך לעומק. אתן רוצות להגיד משהו? אכפת לכם בכלל? כנראה שלא יהיה בפלאפון. אתה מגדיר לעצמך חילוני? לא, אני מסורתי. מסורתי יותר הולך לחילוני, אבל מסורתי, לא דתי.
מסורתי. אוקיי. אתה רוצה שיבנה את בית המקדש השלישית. כל יהודי באשר הוא יהודי רוצה שיבנה בית מקדש שלישי. ברם אולם, שיבוא הזמן זה ייבנה, אבל היום אין שום סיכוי שייבנה. אבל כאוטופיה, עם ישראל, כמו ש2000 שנה היה בגלות וחלם על ציון, גם אנחנו, חובת העם היהודי זה שבית המקדש ייבנה. מתי? זה באמת לא בזמננו. מה קורה עם המוסלמים שהם נמצאים שם? מוסלמים שנמצאים שם, הם קיבלו את המפתח ממשה דיין, והוא חשב שהם יאהבו אותו, והם שם שולטים היום, וזה מה שיש. לא, אבל שיבנה את כשבית המקדש ייבנה, ההזדמנות שהיא תיבנה, היא תהיה כזאת, שעם ישראל יהיה כל כך חזק בעולם, יותר משהיום, ואז לא יוכלו להתנגד לעם היהודי. זה הכל. מה אם הם מתנגדים? מה אם אומרים, רגע, לעולם, המסגד שלנו... שיגידו. גם הם אומרים שישמעאל, אברהם עקד את ישמעאל. הם אומרים, אברהם עקד את ישמעאל. סילפו את התורה שלנו ואמרו, אברהם עקד את ישמעאל, כאשר כל העולם יודע שאברהם עקד את יצחק. הם מסלפים, הם משנים. נכון, זה זמני, זה אופנה, זה יכול להיות 200 שנה, 300 שנה, 500 שנה. הרי הם הורסים, הם בחפירות שלהם הורסים את כל האבידנס, את כל ההוכחות של בית המקדש שהיה. מה שהם לא יעשו, הם עושים כזה אופנה, כי זה מנסים לשנות את ההיסטוריה, אבל כולם יודעים, יום מן הימים, אני לא יכול להגיד לך כמו שהמשיח יבוא, אי אפשר לבוא להגיד לך שהוא מחר יבוא. המצב יהיה כי מציון תצא תורה. כשאומרים מציון תצא תורה, זה לא בדיוק תורה שקוראים בספר. הידע היהודי, הטכניקה היהודית, שכל העולם יבוא ויגיד, זה עם ישראל, זה המושג מציון, זה מטאפורה, כי מציון תצא תורה, ויבינו שעם ישראל הוא העם, כמו שהיום מתחילים להבין שהעם היהודי, סך הכל 70 שנה, הם רואים שהעם הזה הוא כל כך חזק בידע ובטכנולוגיה, יבוא יום שאנחנו ניקח את הר הבית לא בכוח, אלא בהבנה שזה שלנו, ואנחנו נהיה שם. ייבנה בית המקדש, כאן צריך להיזהר מאוד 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 מאוד. הכמיהה, כן. איך, מתי? ישועת השם כהרף עין. Guys, if you want to see more videos like these, please donate. I accept baked goods, free trips to Bora Bora, anything.